שלום לכולם. על יום כיפור כתוב כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם, לפני השם תתארו. אז מסבירים בקבלה, בחסידות וגם לפי הפשט שמה בעצם, מה קורה ביום כיפור. כל יהודי ויהודי יש לו נשמה. הנשמה מורכבת משם השם, י' כ' ו' ה'. זה מה שכתוב, כי חלק השם עמו. כל יהודי הוא חלק מהשם. ובהמשך השנה, שאנחנו משתמשים ביוד ה' ו' ה' בצורה לא מתאים, אנחנו חייבים להחזיר את זה למקום. יוד כתוב בקבלה זה כל עניינים שאנחנו משתמשים בשכל, מבחינת החכמה שבנו, שזה נקודת העניין. שאתה חושב להטיב עם מישהו, אתה לדמות אלוקית, אתה חושב לבאת ללך כמוך. זה כוח הבינה, בינה זה פרטים, פרטים. כשאתה חושב על נקודה, אחר כך אתה חייב לחשב על הפרטים, כי אם לא, זה לא יבוא לידי ביצוע. זה ו' זה המידות שלנו. כי כל פעם שהשכל שלנו במקום הנכון, גם המידות שלנו במקום הנכון, זה ו'. האחרונה של שם השם, זה המעשה שלנו. ובפעמים שבהמשך השנה אנחנו contaminated, עשינו זיהום טיפה אולי, לא יודע, ביוד, בה', בו' ה', אז ממילא, אז אין אנרגיה ששורה בנו בצורה כמו שצריך להיות. עכשיו, זה לא רק קשור אלינו, מה אני בסדר, לא בסדר. האור שבתוכנו צריך להאיר גם בעולם. כי אנחנו אומרים, לקחת את האנרגיה שלנו, לעשות תיקון עולם, להאיר את העולם, להעלות את העולם. לקחת את הכסף, לקדש אותו למטרות טובות. לקחת את האש שבתוכנו, ולחבר את זה לאש של לעשות טובה לבן אדם. אבל אם חתכנו את הקשרים שלנו, בהמשך השנה, כל מיני סיבות, אז ביום כיפור מגיע, אהבה מאוד גדולה של השם מתגלה, וכתוב דרגה אפילו למעלה משם השם, לפני השם, למעלה משם השם. ולכן זה מרפא כל הפצעים. ולכן זה יום מאוד מאוד מיוחד, כתוב בחסידות, שיש אהבה קטנה, זה מחפר על דברים קטנים. אבל יש אהבה גדולה, אם יש משהו מאוד מאוד קשה, אבל יש לי כזה אהבה אליו, אני מוחה לו. ביום כיפור האהבה הגדולה מתגלה. השם יעזור שיהיה בשנה מאוד מאוד מיוחד השנה גאולה פרטית לכל עם ישראל, גאולה כללית, נזכה ממש עכשיו לביאת משיח צדקנו וסיום והשלמות של תיקון עולם.